ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנקיס. אני עופר שלי, והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל. אז שלום לכולם, וברוכים השבים לחלק הרביעי של רידאקס. בחלק הזה אנחנו סוף סוף נבין את המשמעות של האקשנס, ולאחר מכן, מהסרטון הבא, אני מניח שכבר ניצור איזה פרויקט ביחד, כמו To-Doorist, שזה פרויקט שבדרך כלל גם ברעיונות עבודה וגם בסיכומים של מבחנים במכללות. דורשים מנ... מאיתנו לעשות. אבל בואו נתחיל אה, להבין קודם כל מה זה אקשנס, וכדי שתהיו איתי, אז כרגיל תיכנסו לכתובת הבאה: mankey.co.il/ study, ואז reactux ותלכו כרגיל ל לרידקס toolkit רידקס 3, שזה בעצם הסוף של חלק 3, כי עכשיו אנחנו עם חלק 4, שזה מאיפה שאני מתחיל, ובואו אה, נתחיל לבצע את הפעולות. אוקיי, okay, אז דבר ראשון שאני הולך לעשות, חבר'ה, זה להוסיף כפתור, שנגיד יוסיף לי 5. והפעם אנחנו צריכים בעצם לייצר פונקציה ל-reducer של action, שיודע להוסיף, אבל לא יוסיף רק 5 ספציפית, אלא יהיה לו יכולת שאני אעביר לו פרמטר. אוקיי, okay, ממש כמו שאנחנו מכירים פונקציה של פרמטרים, אתם תראו שאני אעביר לו פרמטר, וזה יקרה דרך ה-exions, דרך איזה מאפיין שאני אעביר לו. אז בואו נייצר כאן פונקציה שנקראת AddCustom okay, שאני יכול בעצם להוסיף וכרגיל שימו לב אני מעביר State ו-Actions ומה שיקרה הפעם אני אכתוב state.counter, פלוס שווה ואני לא אכתוב 5 אלא אני אכתוב Actions וכן אני יכול להמציא בעצם איזה ערך שאני רוצה ל-Actions במקרה הזה בגלל שזה איזה ערך של ה... קאונטר, אז נקרא לזה קאונטרוול. ואני אצטרך להוסיף כאן את המאפיין פיילוד, כי זה מגיע תמיד כפיילוד, המידע שאני שולח ויעשה בדיספאץ', אוקיי, אז פיילוד, נקודה, השם של המאפיין שאני בוחר, פיילוד מלשון מטען כמובן, ואז כדי לעבוד עם זה, אני עושה און קליק, מפעיל פונקציה אונימית, קורא לדיספאץ', בדיוק כמו שעשינו באחרים, עד כאן הכל זה לחלוטין. קורא לפונקציה add custom ועכשיו כדי להעביר בעצם ערך בפיילואוד של האקשנס אני צריך לפתוח סוגריים מסולסלות לכתוב את שם המאפיין שנתתי שבמקרה שלנו זה countervile שימו לב, הפיילואוד זה משהו שהוא בילדין, הקאונטרבל זה החדש ואני אכניס כאן 5, ושאני אריץ את זה עכשיו אתם תוכלו לראות שזה עובד מצוין וכמובן אני יכול לעשות ככה אה, פונקציה שגם תחסיר לי אז נעשה אה, במקום איזה Reduce נגיד 6 ואז פשוט מה שאני צריך לעשות זה לשלוח לו מינוס 6 ונחזור לקוד ואתם יכולים לראות שזה עובד מצוין אז ככה אנחנו בעצם משתמשים באקשינים שלנו שיש לנו ברדיוסרים, אוקיי? אנחנו יכולים להעביר להם ככה פרמטרים, פשוט קוראים לפונקציה ודרך האובייקט מעבירים את השם של המאפיין, ודרך payload כאן בקריאה אנחנו בעצם קוראים להם. וכמובן, אה, יכלתי להעביר גם ככה מאפיינים נוספים אם הייתי צריך, וזה יקרה כמובן בתרגילים הבאים שאנחנו נעשה, שיהיו קצת מורכבים יותר. אז זהו, זה הבסיס חבר'ה של הדבר הזה שנקרא אה, Redux toolkit. בסרטון הבא כבר אנחנו נעשה סוג של To-Do-List, שבעצם יש לנו רשימה, ואנחנו יכולים להוסיף לרשימה אם זה משימות או אולי מוצרים, אני כבר אחליט שיעור הבא אה, מה בדיוק נעשה, נגיד אני רוצה ללכת לישון ב... 11 בלילה ואתם יכולים לראות שזה מוסיף כמובן נוכל להוריד וכולי ונעשה את הכל עם רידאקס אוקיי okay, שזה משימה שהיא ממש בדרך כלל אה, סיכום של קורסים על רידאקס וריאקט או לחלופין אפילו ברעיונות עבודה שגם משלב אה, התחברות לדטאביס שזה אני אראה לכם בהמשך עכשיו הסרטון הבא הזה על ה-Todo-List עם התרגול על רידאקס, יהיה ב-Mankies פרימיום, אז אני מזמין אתכם חבר'ה להירשם, להיכנס ל-2Mankies.co.il. יש כאן מאות סרטונים חדשים שיתרגלו אתכם, אם זה על ריאקט, אם זה על JavaScript מונחי עצמים, אם זה על רידאקס, Node.js ועוד. אז זהו, עד כאן חבר'ה, ונראה אתכם בסוף. טוב חבר'ה, אז רגע לפני שאנחנו מסיימים, אני מזמין אתכם לקבוצת הפייסבוק שלנו, עופר שלי מינסטאק, אתם פשוט יכולים uh, להעתיק את זה כאן לגוגל או לפייסבוק ולמצוא אותנו. יש שם סרטונים וחומר ייחודי שרק לחברי הקבוצה.